דבדה יעבור לדינמו קייב באופן רשמי בשבוע הקרוב, אחרי שכך דווח כרגע שסוכמה העברתו לדינמו קייב בספורט 5 בתמורה ל-5 מיליון יורו שיועברו למכבי פתח תקווה, שתחזיק עדיין 20% מכרטיסו, שזה קודם כל דאבל יו ענק לאבי לוזון אם באמת הוא מצליח לעשות הדבר הזה. דאבל יו ענק גם לליאל אבדה, שבסופו של דבר ירוויח מאוד מהעסקה הזאת, כי דינמו קייב זה מועדון פאר, עם כמה שהרבה פעמים אנחנו מסתכלים על, אתם יודעים, על מדינות כמו אוקראינה ואומרים, זה לא הליגות הגדולות, אבל זאת קבוצה שמשחקת באופן עקבי במפעלים האירופיים ברמות הכי גבוהות, וזה מועדון פאר באוקראינה יחד עם שחטר, ונעבור על זה גם עכשיו. לפני כן אנחנו נעבור לנתונים של ליאל באמת בליגה הישראלית, מה הוא עשה עד עכשיו בליגת העל, ושנייה לפני שאנחנו באמת ממשיכים, פרגנו בלייק, תירשמו לערוץ, תעזרו לנו לגדול ולהמשיך לייצר תוכן, ותלחצו על הפעמון, כי אנחנו מדווחים כאן באופן עקבי על שחקנים ישראלים באירופה, בארצות הברית, כמובן אבדיה ועוד. אתם מוזמנים להיכנס לערוץ ולראות כמובן מה יש מעבר. אז ליאל אבדה עד עכשיו בליגת העל עם 1206 דקות משחק, 4 שערים, 3 בישולים ב-18 איומים לשער. בירות מפתח 4 מ-17, איומים למסגרת היו לו עכשיו 8, איומים מתוך הרחבה 14, שזה מאוד מאוד משמעותי, עברנו על זה גם בלייבים קודמים, על כמה חשוב איומים מתוך הרחבה לעומת איומים מחוץ לרחבה, ובגלל זה הוא גם מצליח להשיג מספרים טובים, בגלל שרוב האיומים שלו מגיעים מתוך הרחבה, ובאמת הסיבות המרכזיות לזה שהוא איום כל כך הרבה מתוך הרחבה, זה הדרך שבה מכבי פתח תקווה משחקת על התקפות מתפרצות, הוא ניצל את המהירות שלו והיכולת המסחררת שלו להיכנס לרחבה. היה לו הרבה שטחים פתוחים, כי פתח תקווה משחקת עם קו הגנה אחורי, ובאמת יוצאת למתפרצות מהירות. כדור רוחב 16, מסירות 143-197, פתח תקווה לא הצטיינה עד עכשיו בהנעת כדור. מאבקי אוויר מוצלחים 5 מ-38, אבל ידוע לכולנו שהוא לא שחקן של מאבקי אוויר, הוא לא שחקן שטוב בראש. מאבקי קרקע 42-155, שזה לא כזה טוב, גם לשחקן שמשחק בהתקפה, אבל בסדר. דריבלים מוצלחים 13 מ-52, ותיקולים מוצלחים 12 מ-25. אני מסיק מהמספרים האלה זה שהוא מאוד מאוד קליני מול השער, וזה היכולת הכי טובה שלו להשיג ולייצר מספרים מהמצבים שהוא מגיע אליהם, ובגלל זה הוא גם נמכר עכשיו לקבוצה כמו דינמו קייב, וקבוצה כמו דינמו קייב מוכנה להשקיע עליו כל כך הרבה כסף. אז דינמו קייב, מועדון הפאר האוקראיני, שביריבות מרה באמת עם שחטר לאורך השנים, זכתה עד עכשיו ב-15 אליפויות, ויש לה טיפה יתרון על שחטר לאורך השנים, שזכתה ב-13 אליפויות, כמו שאתם יכולים לראות כאן, אבל בשנים האחרונות שחטר היא זאת ששולטת בליגה האוקראינית. משנת 2009-10 שחטר זכתה ב-8 אליפויות, ששתי אליפויות היחידות שהשמיטה בשנת 2014-15 ו-15-16 הלכו בסופו של דבר לדינמו קייב. מה שחשוב יותר מזה, ולמה אני חושב שזאת העברה איכותית וטובה גם אם זאת הליגה האוקראינית, זה העובדה שדינמו קייב היא קבוצה שלאורך השנים תמיד מתמודדת ברמות הכי גבוהות באירופה. אומנם נכון, היא לא מגיעה לליגת האלופות, לשלבים הסופיים, אבל היא משחקת, היא שיחקה המון פעמים בבתים, היא שיחקה גם נגד מכבי תל אביב בבתים, כמו שאתם יכולים לראות כאן ב-2015-16, היא תמיד מתמודדת יפה ומגיעה לשלבים מתקדמים, גם אם לא הכי סופיים בליגה האירופית או בליגת האלופות, שזה בסופו של דבר מה שחשוב. המטרה היא ששחקנים, אם שחקנים ישראלים הולכים לליגות כמו האוקראינית, שיש שם שתי קבוצות שהן הרבה מעל הליגה, אבל הם יכולים להתפתח כי יש קבוצות שיראו אותם בחול, כמו שעכשיו מנור סולומון משיג הרבה עניין בגלל מה שהוא עשה עם שחטר בליגת האלופות. אז אפשר לראות כאן לאורך השנים מאוד מאוד יציב, גם בליגת האלופות, גם בליגה האירופית, תמיד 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 מתמודדים באירופה. בשנה האחרונה היא סיימה במקום השלישי בבית שלה עם יובה, ברסה ופרנס ורוש. כמובן אף אחד לא ציפה ממנה לנצח את יובה ואת ברסה, אבל פרנס ורוש ניצחה וסיימה איתה בתיקו 2, ונשרה לליגה האירופית לשלב 32 נגד קלאב ברוז' הבלגית. שנה שעברה הייתה גם כן בבתים של הליגה האירופית אחרי שנשרה מליגת האלופות, אבל כל שנה היא איפשהו שמה בוא נגיד בתפר הזה בין להיכנס לבתים של ליגת האלופות לבין להיות בבתים של הליגה האירופית, להגיע לשלב ה-32, רבע גמר וכן הלאה. ככה או ככה זאת התקדמות מבחינתו של אבדה, שיוצא בגיל צעיר מאוד, בגיל 19 הוא כבר עובר למועדון בחול שבאמת מתמועד ברמות הגבוהות, וזה סופר קריטי בגילאים האלה להיחשף גם לתרבות שונה של תרבות ארגונית שונה, לשחק במועדונים באמת שמתמועדים עם לחץ גדול יותר, עם תקשורת גדולה יותר, עם מתקני אימון טובים יותר ושחקנים טובים יותר, כי זה מה שבסופו של דבר משדרג שחקנים ומביא ומוציא מהם את הטוב ביותר. גם מנור סולומון לפני שיצא מישראל לא היה שחקן של מספרים מדהימים, אבל הראה שדווקא שהוא משחק בקבוצה עם שחקנים טובים יותר, הוא יכול להביא את עצמו לידי ביטוי, הוא יכול להתפתח בצורה יותר טובה, וזה דברים שהם מאוד מאוד חשובים. אני ממש ממש לא מזלזל, אני יודע שיש הרבה אנשים שמזלזלים בליגה האוקראינית, אני ממש לא מזלזל בה, אני חושב שיש שם המון כישרון, בטח בשני הקבוצות האלה, בקייב, בדינמו קייב ובשחטר, שבאמת יכול משם להתפתח למקומות אחרים בעולם, ולליגות גדולות יותר, הרבה יותר קל להגיע מקבוצה כמו דינמו קייב לליגה גדולה ולקבוצה גדולה באירופה, מאשר מישראל, מכבי פתח תקווה, וגם מכבי תל אביב ומכבי חיפה, שכרגע הם
הקבוצות הכי טובות בליגה הישראלית. וכל זה כיף לראות שחקן ישראלי כל כך מוכשר שיוצא בגיל צעיר ובזמן לאירופה, וגם תמורה לסכום לא קטן, אבל זה כבר עניין עם אבי לוזון, וזה פחות, מעניין אותי ספציפית. מה שכן מעניין אותי זה העובדה שהוא יוכל להתפתח ולשדרג אולי את הנבחרת שלנו בעתיד, להשתלב באמת במסגרות יותר טובות, וזה כיף לראות, גאווה ישראלית. חשוב לי לציין שספורט 5 זה המקום היחידי כרגע שדיווח את הידיעה הזאת שהיא סוכמה סופית. גם באתרים באוקראינה עוד לא דיווחו סופית שדינמו קייב היא זאת שקנתה וסיכמה עם ליאלה בדה, אז צריך לקחת את זה, אתם יודעים, כמובן שרוב הסיכויים שזה באמת נסגר, ואני מניח שלא סתם דיווחו ידיעה כזאת, אבל יכול להיות שדברים לא סגורים 100%, בואו נראה איך הדברים באמת מתפתחים, ככה או ככה זה טוב וזה בריא לנו, והסימולציה הקריירה הבאה שלי בפוטבול מנג'ר הולכת להיות עם ליאלה בדה. אם אתם רוצים לראות את הסימולציה עם מנור סולומון, אני אשים אותה פה עכשיו על המסך, זה מגניבה באמת בערוץ השני שלנו, מוזמנים להירשם אליו, לינק יהיה למטה ולעוד כל מיני דברים אחרים שאני עושה מעבר לערוץ הזה, אז כמובן חבר'ה, פרגנו בלייק ותירשמו לערוץ אם אתם חדשים כאן, תודה רבה שצפיתם, יאללה, ביי.